אני רוצה לומר דבר, מכיוון שאנשים כל הזמן מקשרים אותי להכשר שנקרא חתם סופר פתח תקווה, אני רוצה להודיע, אין לי שום קשר להכשר הזה. אני חושב, לדעתי, אסור לאכול בכלל את ההכשר הזה. זה נהיה אחד ההכשרים הכי גרועים בארץ. יש להם עשרות מסעדות בארץ. אני לא מגזים, עשרות מסעדות, כאשר המשגיח הוא המשגיח של הרבנות. וכי אנחנו אוכלים רבנות, אומר לי משגיח של מסעדה, אומר, אתה יכול לצטט אותי. באו אליי, ואמרו לי, איזה יום הכשר, ומי המשגיח, אתה תהיה המשגיח. אני המשגיח. לא קיבלתי להם כסף, לא קיבלתי להם הנחיות, לא קיבלתי להם כלום. רבותיי, יש בעיה של בדיקת ירקלים, יש בעיה של חומרי גלם, יש בעיה של המון דברים. אז מה אתם מכירים את זה? אמר לי בעל מסעדה בירושלים, מסעדה חלבית. כיוון שלא קיבלתי רשות, לא אמרתי בשמו, אני לא אזכיר שם מסעדה, אבל המסעדה הזו ידועה מאוד, שבאו אליו, מתחיינים לפניו, כך אפשר, בלי כסף. העיקר שיהיה את התעודה שלנו. אני מכיר לעשות מסעדות. יש תעודה בלי משגיח, ריבונו של עולם, אז מה אתם מאשרים את זה? מה הם אומרים לי? אצל הרב רובין יש משגיח כל הזמן, וכי אתם מתקרבים לקרסוליים של הרב רובין בכשרות של המסעדות שלו? אתם רוצים להשוות אתכם לרב רובין? בושה וחרפה. מי התיר לרבנים שנמצאים בראש המערכת לזלזל כל כך בכשרות? מישהו גם חשב האם בכל רבנות רגילה, גם במהדרין, יש השגחה מלאה, בקשר של השמיטה, שלא יקלה שום דבר יותר מחירה, האם יש משגיח כל הזמן? והמשגיח לא נמצא רוב הזמן, לא נמצא. למה שבעל הבית חילוני לא יכניס דברים? עם כל המצלמות שיש, ומה עם בישול לגויים? יש מסעדה בהרצליה, שיש לה הכשר שחתם סופר פתח תקווה, חלבית, ושם מוסר שזה הכל לפי הרמה. הספרדים יודעים בכלל, יש הרבה ספרדים בעלי תשובה, לא יודעים מה זה רמה, לא יודעים מה זה מחבר. נכנסים לאכול, רואים חתם סופר פתח תקווה, ריבונו של עולם. אסור לכם לאכול כאן. יש כאן בישולי גויים ממש. אז מה אם יהודי הדליק את הגז? הרי אנחנו לא סוברים לפי הגאון, שלא סובר שהמחבר היא הדעה הנכונה. צריכים לסוף לפי המחבר, גם אשכנזים. לא לאכול במקום שגוי הדליק את האש. ופתאום בא ציבור, שפתאום החליט לפתוח ביזנס, שנקרא הכשר, ונותנים הכשר בכל העולם. כשאני יודע בבירור שיש מקומות שהם לא היו בכלל. אולי השיחה הזאת תעזור למישהו קצת להתעורר, לעזור בתשובה. לא לפתוח מסעדה, אלא אם כן יש משגיח שלו, של הכשר עצמו. מישהו אמרה הכשר של הרב לנדו על מסעדה שהמשגיח הוא משגיח של הרבנות, אין שום משגיח אחר? מישהו פעם ראה מסעדה של העדה החרדית, או של הרב רובין, שהמשגיח הוא משגיח של הרבנות ואין שום משגיח אחר? מישהו פעם ראה רשתות של בתי קפה, כל מיני דברים כאלה שאין בכלל משגיח? העיקר שיש תעודה? את מי אתם מרמים? מה תגידו ליום הדין? מה תגידו ליום פקודה? זה מאוד כואב לי. ובפרט, כשאומרים לי שאני נמצא בהכשר הזה, ואני אחראי להכשר הזה, אני מודיע קבל עם ועדה. אין לי קשר להכשר הזה, אני לא מכיר בהכשר הזה, ואני חושב שמי שאוכל להם מההכשר הזה עושה עוול גדול לו, לעצמו ולמשפחתו ולחיי העולם הבא שלו.